אז מה כל חברים, היום אני מלמדת אתכם תסרוקת מושלמת, נדירה, שהיא מתאימה לבית ספר. תסתכלו. אוקיי, אנחנו מתחילים קצת לשחק לשיער, ושימו לב שהשיער הוא שיער לח כזה. לח, סבבה? לח. אוקיי. עכשיו אנחנו לוקחים גומיה ואוספים לקוקו רגיל. ולא חייב שהוא יהיה מושלם, ככה בשוונצים. ועכשיו לוקחים מסרק צפוף כזה, מסרקים כאן בזהירות, לא לפרק את הקוקו. שימו לב איזה יפה. מסרקים בזהירות. עכשיו אם הוא קצת יתפרק, מפרקים אותו. ועכשיו לוקחים, לי יש רק שתי קשתות, יש רק שתי קשתות. אתם תמצאו לכם איזושהי קשת שאתם אוהבים ללכת איתה. ואז אנחנו עכשיו ניקח את הקרם הזה, אם למישהו יש אולי קרם אחר, לשיער, שמים קצת ליד, ומורחים על החלק הזה של הקוקן על השיער. הנה מרחנו. עכשיו אנחנו מסרקים עם מסריק רגיל. אתם לא רואים אותי כל כך. אני אבוא אתכם רגע לקרב. אופס. רק שהטיפלו, אתם מודבקים על איזשהו קיר. אופס. נפלתם. אני סידרתי אתכם. אוקיי, אז סירקנו עכשיו את החלק הזה, נכון? עכשיו מפרקים את הקוקו. ואז שימו לב, יש לכם את החלק התחתון של השיער שהוא עם קרם, ואת החלק העליון של השיער שהוא בלי קרם. עכשיו תבחרו את הקשת, נגיד אני רוצה את הקשת הזאתי, אני עושה צמא, אני אעשה צמא ואחזור לכם. אוקיי, אז עשיתי צמא, ואחר אני לוקחת את הקשת שבחרנו. אני אקח אולי, אני אקח לבנה, אני שמה אותה בזהירות, רגע ככה, אוי, עשיתי שמה כזאתי, עכשיו שמתי את הקשת, ועכשיו קבלו את התסרוקת הנדירה שיצאתה לנו. עכשיו אני אראה לכם בתסרוקת, אני כבר חוזרת לכם. אוקיי, התסרוקת הבאה, תסרוקת שאני ממש אוהבת ללכת איתה לבית ספר. בשביל זה אני אצטרך קליפס קטן, הנה בערך כזה. אז לוקחים שני חתיכות בגודל כזה מהשיער. אוקיי, זה גדול מדי. ועושים ככה, ואז מאחורה מלפפים אותם, אני אחזור אליכם. אוקיי, אז ליפפנו, עכשיו אני צריכה להחזיק אותם, שהם לא ייפרמו. לוקחים את הקליפ, שמים מאחורה, זאת התסרוקת. אוקיי, חשבתי על זה, וזה לא התסרוקת בדיוק כשאני הולכת איתה לבית ספר, אני עושה תסרוקת אחרת. זאת לא באתי כל כך לבית ספר, כי זה בשיער כזו. אני אכם התסרוקת שאני ממש אוהבת ללכת איתה לבית ספר. טוב, אז תקנו. משחקים קצת איזה השיער שלי מקודם הוא היה לך, עכשיו הוא די יבש. אז לוקחים ספרי מים, נעששים, שיהיה לך. תעששו טוב, חייב שהוא יהיה לך. תסרוקת הזאת קצת לא לעבוד כמו שצריך. מסרקים. יופי, עכשיו השיער שלנו לך. אוקיי. והתסרוקת הזאת יכולה להתאים לכל סוגי השיער. טלטלים, גלי, חלק. אוקיי, לטלטלים נראה לי יהיה קצת קשה, אבל בסדר. יהיה להם קצת קשה לעשות את זה, אולי, לא יודעת. אנחנו עושים קוקו
בערך בגובה הזה. אוקיי? זה בערך. אוקיי. אז עשינו קוקו, כן, עכשיו הוא די נורא, אני יודעת. בודקים אם יש קצת קשרים אחורה, אם כן פורמים אותם. ומדקים את הקוקו. עכשיו יש לנו קוקו, נכון? לוקחים איזשהו קרם, קודם נרסס קצת מים. ונבריש עם הידיים. חכו. יעשה לי קוקו לא כזה טוב. יודעים מה? בעצם את הקוקו אתם יכולים לעשות באיזה גובה שאתם רוצים. אני אוהבת גובה שהוא בערך גובה כזה. כי זה ממש יפה בעיניי. אבל גם קוקו גבוה עם התסרוקת הזה זה ממש יפה. עכשיו נותנים את הספרי. נכנסים קצת. אוקיי, עכשיו יש קצת פחות שבוצים, אבל זה לא מספיק עמיד לנו לכל היום בבית ספר. לוקחים קצת קרם, כמות כזאתי, ממש מוקקי עליונה. מורחים קצת. ושמים על הקוקו מכל הכיוונים שיהיה לכם קוקו עמיד. הנה, עכשיו יש לנו קוקו חזק, מהודק ועמיד להמשך היום. עכשיו הוא בחיים לא יתפרק לכם. אם יש לכם קצת קרם על הידיים אפשר קצת להבריש פה גם. אוקיי, עכשיו עם הקוקו הזה אתם עושים עם החלק הזה של הקוקו, עם הקוקו עצמו אתם עושים צמא. אפשר קצת להבריש, כאילו לא להבריש, אחרי שיש לכם פה צמא, אתם קצת, אפשר גם קצת לשים קרם, שזה יהיה גם יותר מהודק, אבל לא חייב. וזה התסרוקת. זו התסרוקת שאני בדרך כלל הולכת את הקוקו צמא, ככה אנחנו קוראים לזה קוקו צמא. אני אראה לכם איך זה נראה, אני אחזור לכם. אוקיי, אני עשיתי צמא עכשיו. וואו, אני קצת צרודה עם חברים. עשיתי צמא. עכשיו, יש לנו לקחת את הצמא, נשים עוד טיפה קרם. אופס. קצת נשפך לי. אבל לשים את הקרם הזה על הצמא, זה בעיניי הרבה יותר יפה, שהצמא גם ככה יפה. ונכשל. ואם אתם ממש רוצות להיות יפות, חכו, מלא. אז אפשר גם להוסיף פפיון. תראו, יש לי כמה שתי פפיון. יש לי פפיון הזה שהוא ממש יפה. יש לי את הפפיון הזה. יש את הפפיון הזה. ופפיון איפה? פפיון של קפקק, שאותו אני ממש אוהבת. אני לא רוצה לשים פפיון, וזהו, זה התסרוקת. ביי אוש.